שלום, מה נשמע? היום אנחנו נדבר בפודקאסט הזה על למה אנחנו משחזרים שוב ושוב דפוסים אה, אישיים וזוגיים בתוך מערכות יחסים ובזוגיות. אז קודם כל, למי שלא מכיר, אז נעים מאוד, אני צילה שנער, אני יוצאת זוגית, אישית ומגשרת, ואני מאוד, אבל מאוד מאוד אוהבת לקחת אה, אנשים וזוגות, גברים ונשים, ולעשות איתם תהליך קצר ופרקטי, כי אני בן אדם סופר פרקטי, ולקחת מצבים מורכבים, מסובכים, בלאגנים, משברים, ולהפוך אותם לפשוטים, נגישים, קלים, עם הבנה מה צריך לעשות, עם כלים ותובנות, ובאמת סוג של הוראות הפעלה מאוד מאוד פשוטות. כי אני חושבת שהחיים לא אמורים להיות עד כדי כך מורכבים ולפעמים צריך איזשהו מישהו חיצוני. אז בתור יועצת זוגית אני עוסקת בנושאים של זוגיות פרק א', פרק ב', גירושים, בגידות, פולי פרנדלי ואני מטפלת בגברים, נשים, זוגות, גם בקלינה, ש... בקליניקה שלי בצפון, הרחוק, אני רואה את נסראללה מהחלון שלי וגם אונליין כל מקום בארץ ובעולם. אז בעצם בואו נדבר על למה אנחנו משחזרים שוב ושוב דפוסים אישיים בזוגיות ואני רואה את זה. אנחנו יצורים של הרגלים והרבה פעמים קורה שאני פוגשת בקליניקה אנשים שנפרדו מזוגיות אחת ומוצאים את עצמם בזוגיות אחרת אבל מה? משחזרים את אותם דפוסים בדיוק ואני אתן כמה דוגמאות למשל נושא של חוסר אמון, כשבן אדם מגיע עם חוסר אמון או, או מתמודד עם חוסר אמון בזוגיות פרק א', הרבה פעמים הוא ימצא את עצמו מתמודד שוב בזוגיות פרק ב', פרק ג', פרק ד', זאת אומרת יש שם איזשהו שיעור שלא נלמד, או נושא של ריכוז עצמי ואנוכיות, אנשים שמגיעים מאוד מרוכזים מעצמם, מאוד אנוכיים, מאוד מגיע לי, בשבילי, עבורי, אני, בי, לי, כל אלה, אם הם לא עושים עבודה עם עצמם, הם מוצאים את עצמם שוב באותו לופ עם פידבקים אחרים בזוגיות נוספת. אותו דבר עם של כעס, בן אדם שהוא כעסן, שזאת הדרך שלו להתמודד, כשהוא מוצא את עצמו במקום כועס, הוא שוב ושוב משחזר את זה במערכות יחסים נוספות, ערך עצמי נמוך, בעצם כל דבר. כי... מה שקורה, יש לנו איזושהי אשליה שאם אנחנו, הרי כל זוגיות זה סוג של פידבק. אנחנו מסתכלים במראה, הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על עצמנו. עכשיו מה קורה, נניח אני לובשת חולצה אדומה, אוקיי? נניח אני לובשת חולצה אדומה ואני מסתכלת, ואני נגיד, נניח לא אוהבת צבע אדום ואני מסתכלת במראה ואני רואה את עצמי לובשת חולצה אדומה. ווואלה, לא סובלת אדום. ואני אומרת לעצמי, אוקיי, אם זה ככה, אין שום בעיה. אני לוקחת את המראה הזאת, אני מחליפה, אני הולכת לחנות, אני קונה מראה אחרת, אני תולה אותה לקיר, והפלא ופלא, אני מסתכלת על עצמי ואני עדיין עם חולצה אדומה. אני יכולה לשבור את המראה, אני יכולה לקנות מראה קריסטלית, אני יכולה לקנות במראה במקסטוק, בחמישה שקלים, אני יכולה לקנות מראה באלפיים שקל מפוארת. אני יכולה לקנות מראית כיס, מראית קטנה, מראית גדולה, אני עדיין תשתקף החולצה האדומה שבתוכי. לכן העניין הוא לאו דווקא המראה, אלא מה אני לובשת. אם אני אחליף חולצה, אני כבר לא אתעצבן על המראה האדומה שמשתקפת, כי אני אחליף את החולצה. עכשיו אני בטוחה שתבואו ותגידו לי מה, אם מישהי אם מישהו נמצאים במערכת יחסים אלימה, זה הצד השני, איפה האחריות, את מאשימה את הקורבן, את עוד פעם נגד נשים, נגד גברים, בעד גברים, בעד נשים, תמיד יש את האלה שכועסים עליי וצועקים עליי, ולא מרוצים ממה שאני אומרת. עכשיו, גם אם מישהי או מישהו נמצא במערכת יחסים שיש בה אלימות, בסופו של דבר יש בחירה במערכת היחסים הזאת, כי גם אם בוחרים לא לשים לב אליה, זה עדיין בחירה, וגם אם בוחרים להישאר במערכת הזאת, זה עדיין בחירה, וגם כשהסימנים הם קטנים ובוחרים להישאר, זה עדיין בחירה, וגם אם בוחרים לא להקשיב למה שאנשים אחרים אומרים שרואים את המערכת האלימה, זו עדיין בחירה, ותמיד יש לנו בחירות. אף אחד לא מכוון לאקדח לרקה למישהו ואומר, אתם חייבים להיות איתי בזוגיות. גם אם אנחנו נמצאים עם בן זוג או בת זוג שהם ממש חרא גמור, מה זה אומר עלינו ועל הבחירות שלנו ואיזה אחריות אישית אנחנו יכולים לקחת וללמוד מזה ואיזה הפקת לקחים אנחנו יכולים לעשות כי גם אם אנחנו בזוגיות עם מישהו אלים או עם מישהי אלימה ואנחנו בוחרים להפסיק את הזוגיות הזאת, אבל לא שינינו את הדפוסים שלנו בראש, ובתודעה, ובהבנה, וברגש, ובהתנהגות, הפלא ופלא, גם אם בשן ועין נצליח להתגרש, או להיפרד, אנחנו נמצא את עצמנו ממחזרים שוב קשר דומה, כי לא עשינו עבודה עם עצמנו. זאת אומרת, גם אם פיטרנו, את המדריך או המדריכה, את המורה, את המורה, את מי שבא, גם אם העפנו את המראה, אבל לא עשינו שינוי ואנחנו עדיין לובשים אדום, למרות שתכלס אני מתה על אדום, אנחנו עדיין נראה את האדום בעיניים ככה שהשיקוף בחוץ הוא הרבה פעמים תוצר של הבחירות שלנו, של התודעה, של הערך העצמי שלנו, של התחושה אם אנחנו ראויים או לא, של ההתנהגות שלנו. של הרגשות שלנו ושל איך אנחנו תופסים את עצמנו בעולם ומה אנחנו חושבים שמגיע לנו לטובה או לרעה או באמצע. אז אין מה לעשות ואנחנו לא יכולים לשנות אנשים אחרים, זה מאוד קשה, אני לא חושבת שאפשר, אני לא מצליחה לשנות אנשים אחרים, באמת. אפילו שאני טובה ביחסי אנוש ולמדתי מלא דברים וזה, אני לא יכולה לשנות אנשים אחרים. אני יכולה לשנות אך ורק את עצמי. ולכן נדרש שינוי פנימי אישי, כי בן הזוג או בת הזוג הם רק המראה, ויש לנו הזדמנות להפנות את הקשב פנימה. אם אני מגיעה למערכת זוגית עם ערך עצמי נמוך, זה מה שאני אפגוש. אם אני שמה את עצמי מראש בתחתית שרשרת המזון, או בתחתית אה, סולם העדיפויות, זה מה שיקרה. אם אני לא יודעת להעמיד גבולות, אם אני מרשה שידברו לה לא יפה, אם אני מסכימה שיפלשו למרחב שלי, אם אני לא מדויקת לעצמי, אם אני לא שומרת על עצמי, אין לי מה לצפות שאנשים אחרים ישמרו עליי. אם אני מתנהגת לעצמי מגעיל, אז אין מה לצפות לכן. קודם כל, הרעיון הוא לעשות שינוי פנימי. אם אני במלחמה בתוכי, אני אמצא את המלחמה. בקשר שלי עם הילדים שלי, עם בן הזוג שלי, עם בן הזוג ה... אם אני אפרד אז עם בן זוג נוסף, עם הורים, אני אמצא את זה בחוץ, אני אמצא את זה מול מוסכניק, מתדלק, מול כל מיני אנשים, לכן השינוי חייב להיות פנימי. כן, אני יודעת שזה נורא מעצבן אנשים שאוהבים להאשים. מאוד מעצבן, כי נורא קל לכעוס ולהגיד הוא אשם ואי אשמה, כי מה לעשות שבתכלס המון אנשים הם מאוד עצלנים. ולא בא להם לקחת אחריות, ולא בא להם לעשות שינוי, ויותר בא להם לצפות ולכעוס שהמציאות שה תשתנה. אבל וואלה, זה לא עובד ככה, זה באמת באמת לא עובד ככה, ונדרש שינוי אישי. אז, ויש גם חיוות מוחי, כי אנחנו נבנים מסלולים במוח, כשאנחנו רגילים לעשות משהו מסוים, שוב ושוב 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 ושוב, ושוב אנחנו מייצרים. כמו טוסטרדות כאלה במוח בין הסינפסות והנוירונים שמייצרות את התגובות האוטומטיות שלנו לפרשנות, לרגש, לתגובה, להתנהגויות שלנו ואנחנו כל פעם מחזקים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם את ה... את החיווט המוחי הזה ואת ההרגלים ואת האוטומטים כי באמת אנחנו כולנו יצורים של הרגלים וככה האמת היא אנחנו אם אנחנו כל תחשבו זה דווקא חכם מבחינת הישרדות ומבחינת אבולוציה אם אנחנו כל פעם מחדש היינו צריכים ללמוד מה זה שולחן ומה זה כיסא ומה זה חשמל ומה זה כביש ומה זה, זה סכנות ומה זה גובה אנחנו לא היינו שורדים לכן המוח לנו חושב בתבניות, וכדי להקל עלינו ולא לא, לא ללמוד כל פעם מחדש, ולהיחוות ולה, כל פעם מחדש, ולהיענש כל פעם מחדש, אנחנו לומדים לחשוב בצורה תבניתית. זה על הכיפאק, רק שלפעמים זה מה זה עושה לנו בלאגנים, ומה זה עושה לנו בעיות. אז איך ניתן לשנות הרגלים? אה, ניתן לשנות הרגלים על ידי אה, מודעות. אנחנו צריכים, חייבים, אמורים אה, לעבוד על התודעה שלנו. אה, ואני רוצה לתת לכם תרגיל שאני משתמשת בו הרבה, אני גם אגיד לכם איך אני עובדת על התודעה שלי. אתם אה, יודעים, קודם כל אני אתחילה להגיד לכם איך אני עובדת. אני הבנתי שאת המציאות החיצונית אני לא יכולה לשנות, הבנתי את זה לפני כמה שנים בעקבות כל מיני משברים שחוויתי. הבנתי שאני יכולה לשנות רק את התודעה או את היחס שלי ואת הפרשנות שלי לגבי דברים שלא לא בהכרח כולם תלויים בי. והתחלתי ללמוד מה שנקרא חשיבה הכרתית ימימה והתחלתי לתרגל גם בודהיזם לא ממקום של עבודת אלילים אלא ממקום של הבנה של איך התודעה שלנו עובדת וזה תרגול שאני מתרגלת אותו כבר המון שנים פעם בשבוע אנחנו נפגשות קבוצה וזה כמו חדר כושר לנשמה שוב ושוב ושוב זאת אומרת חדר כושר לנפש כי הנשמה לא פגועה שוב ושוב עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. תקשיבו, אין קיצורי דרך לכל העצלנים שרוצים שמשהו יקרה להם בחיים ויהיה בסדר, אין מה לעשות, צריך לתרגל שוב ושוב ושוב. אז אפשר לתרגל במשמעת עצמית על ידי מי שבאמת יש לו משמעת עצמית, לשמוע פודקאסטים, Uh, לראות uh, סרטונים ביוטיוב, לקנות קורסים לעזרה עצמית, כל אנשי ה-DIY של Do It Yourself. Uh, אפשר לעשות את זה בעזרה של אחד על אחד, באימון, ליווי, ייעוץ, טיפול, קראו לזה איך שאתם רוצים. אפשר לעשות את זה בקבוצה. Uh, כמו שאני עושה, מתרגלת את החשיבה הכרתית כבר המון המון שנים, אנחנו נפגשות קבוצה של נשים. אנחנו עושות את זה באופן קבוע כבר עשר שנים והיד עוד נטויה. Eh, ואני רוצה לתת לכם כלי מתוך eh, חשיבה הכרתית eh, של איך ניתן לשנות הרגלים והכלי הזה מורכב משלושה חלקים מחשבה, יישום, תוצאה אתם בטח מכירים את המשפט של סוף מעשה ומחשבה תחילה זה שני חלקים זה התוצאה והמחשבה אבל יש את היישום אני רוצה לדבר איתכם על איך זה עובד בפועל אנחנו חושבים מחשבה מסוימת המחשבה הזאת, אנחנו מיישמים אותה הרבה פעמים בצורה לא מודעת. אחר כך התוצאה אה, מראה לנו האם אה, אנחנו מפגשים עם התוצאה. הרבה פעמים אנחנו לא אוהבים את התוצאה. אנחנו מנסים לשנות את התוצאה על ידי אנשים אחרים. זה לא עובד. מה שכן עובד זה מודעות. לשים לב למחשבות שלנו. איזה מחשבה מסתתרת מאחורי ההתנהגות שלנו? מה נמצא מתחת לפני השטח? שאנחנו ערים ומודעים למניעים שלנו, למחשבות שלנו, לאינטרסים שלנו, הרבה יותר קל לנו אחר כך ליישם בצורה מודעת ולא אינטואיטיבית ולא הרגלית. ואז לפי התוצאה אנחנו יכולים לזהות האם דייקנו או לא, האם היינו עשינו את הדברים כמו שצריך או לא. אם כן, יופי, אנחנו נותנים לעצמנו, משהו אומרים וואלה, עבד לנו מצוין, אם לא, אנחנו חוזרים חזרה למחשבה, אומרים מה אנחנו יכולים לנסות לעשות אחרת. איזה שינוי מחשבתי-תודעתי פנימי אנחנו יכולים לעשות אחרת. למשל, אם ניקח נושא של אמון במערכות יחסים, נניח המחשבה שלי זה אין לי אמון, אין לי אמון בבן הזוג, Uh, הוא בטוח יבגוד בי, ואז אני מיישמת את זה באמצעות זה שאני חוקרת וחופרת לו ומדברת איתו ומחטטת לו בטלפון ואני לא רגועה ואני מראש מענישה אותו על זה ומראש כועסת עליו שלא יחשוב אפילו כי הנה אני כבר הוא נענש מלכתחילה ואני מראה לו את הדוגמה של זה וזאת וכולי מלאה טענות וכעסים, ונו נו נו, ואוי ואבוי, וזה וזה, אני בעצם מיישמת את הפחד שלי, והתוצאה הרבה פעמים יכולה להיות, וזה גם מה שקורה בתכלס, זה שכשאני חופרת לבן הזוג ומענישה אותו, וכועסת עליו, שהוא אומר לעצמו הרבה פעמים, אני גם ככה נענש, אז יאללה, אני כבר אעשה את הדברים, והרבה פעמים זאת נבואה שמגשימה את עצמה, זאת אומרת, הנבואה שלי והפחד שלי. שמונה על ידי חוסר אמון, גורם לי להתנהג וליישם את זה בצורה מסוימת, והתוצאה, ואז אנשים אומרים לעצמם, הנה, בבקשה, צדקתי. <אז> אבל לפעמים מרוב שחופרים לבן אדם של אל תבגוד, לא לבגוד, לא לבגוד, אל לא תבגוד, לא, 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 לא. די, כל השיח הזה כבר, מה זה, יש לך שכבר לבגוד? בשיא הכנות. אבל אם אני מגיעה ממקום של עובדת על האמון שלי, ואומרת לעצמי, וואלה, אני יכולה לעשות כמיטב יכולתי, יש לי אמון בעצמי שאני אוכל להתמודד עם הדברים, או אני מסכימה לתת קצת יותר אמון בבן הזוג, או לעבוד, לבוא על נושא האמון ממקום חיובי ולא ממקום שלילי, נמנע, מעניש, תוקף, מתגונן, משתבלל, אלא לבוא ממקום של חיוביות ולתת אמון ולתרגל ולסמוך. זה משפיע על היישום שלי, זה משפיע על הוויב שלי, זה משפיע על ההתנהגות שלי, על שפת הגוף, על האנרגיה, על המבט, על, ה, אה, על הבריאות שלי, על האווירה שיש בבית, על טון הדיבור, על ההרגשה, על החשק בכלל להיות איתי, כי מה, לא כיף להיות עם בן אדם שכל היום כועס ומפחד להיפגע. ואז זה גם גורם לתוצאה אחרת, תוצאה שמאחר שאני כזו, כיף איתי, אז גם כיף להיות איתי. Uh, והתוצאה היא שגם בי נותנים אמון וגם בי uh, בוטחים ואז מתחיל להיות שיח במקום שלילי מתחיל להיות שיח חיובי של uh, כנות ושקיפות וחברות ופתיחות ויכולת לדבר על הדברים ויכולת לתת אמון בי בו בנו uh, וזה ככה מתחיל איזון חוזר פידבק של מעגל חדש ואני רוצה לתת לכם תרגיל Uh, תרגיל מאוד מאוד פשוט, uh, תחשבו למשל היום, שבו עם עצמכם, תחשבו מה היום לא עובד לכם טוב, מה, מה, לא, מה, מה לא מסתדר לכם טוב, מה... איזה תחום האפן בחיים שלכם, ואיך הייתם רוצים שהוא יהיה, זאת השאלה השנייה, uh, ואיזה שינוי קטן במחשבה, או ביישום, עדיף במחשבה, אני נדרשת לעשות, או אתם נדרשים לעשות, מעשה קטן, איזשהו שינוי קטן, איזושהי הטלת ספק בפרדיגמה הזאת, במחשבות הטורדניות האלה, איזשהו, לשים, תתחיל לשים סימן שאלה במקום סימן קריאה, כמו לא מגיע לי, האם זה נכון שלא מגיע לי, או זה אף פעם לא ישתנה, האם זה נכון שזה אף פעם לא ישתנה, או איזה שינוי כן ניתן לעשות, או אין לי אמון בו. האם במאה אחוז אין לי אמון בו? אולי, אולי, אה, אולי יש לי קצת אמון בו. אולי יש מקרים שכן היה אפשר לתת בו אמון. אה, האם בי אפשר לתת אמון? במאה אחוז, באמת במאה אחוז, עם יד, על ה, עם יד על הלב, כי אם אני לא סומכת על עצמי שאני יודע להתמודד עם דברים, אז איך, בה, אז אולי אין לי אמון בעצמי. אה, אז אני חוזרת שוב על התרגיל. מה לא עובד היום? מה הייתי רוצה שיהיה אחרת? ואיזה שינוי קטן בתודעה אני יכולה לעשות, שינוי קטן או מעשה קטן, להתחיל להניע את הגלגל החיובי. אז תודה רבה לכם שהקשבתם בפודקאסט הזה, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, אפשר לעשות פשוט בגוגל צילה שנהר, ולמצוא אותי גם ביוטיוב, גם בפייסבוק, גם באתר שלי. גם באינסטגרם, אתם מוזמנים לחפש אותי בכל מקום שתרצו. אז באהבה רבה, אתם מוזמנים אותי בקשר, לספר לי איפה פגש אתכם הפודקאסט הזה. ואתם מוזמנים ליישם, כי אני מאמינה מאוד מאוד גדולה שאפשר לעשות שינויים בחיים. אפשר גם לא, אבל יש על זה תשלום. כל דבר יש רווח והפסד. אז מאחלת לכם חיים בריאים, חיים טובים. אני מאחלת לכם שאתם uh, תהנו מה... לא, לא חייבים לסבול באמת, אפשר גם להנות. אני אומנם פולניה, אבל אני פולניה שיודעת להנות מהחיים, לימדתי את עצמי. Um, ושתדעו להסתכל, במקום להאשים את המראה, את בני הזוג, את המציאות החיצונית, את הממשלה, את הבוס, תדעו להסתכל פנימה ולקחת אחריות על מה קורה אצלכם מבחינת מחשבה, התנהגות. רגש ופרשנויות. אז נעמתם לי מאוד, ואנחנו נתראה בפודקאסט הבא. ביי!